מתחילים את ההגדה של פסח, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאני השם אלוקינו ביד חזקה ובזרוע נטויה. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו לפני כ-3,300 שנה ממצרים. מה התפקיד והעבודה שלנו מאז ועד היום? להוציא את מצרים מתוכנו. מצרים שבתוכנו זה כל המידות הלא טובות, זה כל התאוות של העולם הזה, והעבודה שלנו בעולם הזה זה להוציא את זה מתוכנו. ליל הסדר זה תחילת השנה בלהוציא את מצרים מתוכנו. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שהוציא אותנו, בתוך ההודעה הזאת אנחנו מבקשים ממנו, תמשיך להוציא את מצרים מתוכנו. התחלת להוציא, התחלת בזה שהוצאת אותנו ממצרים, ועכשיו תוציא את מצרים מתוכנו. ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות שיש בזה יסוד מאוד גדול בנקודה הזאת, שעיקר התיקון ועיקר היכולת שלנו להוציא את כל התאוות וכל המידות הרעות שבתוכנו, שזה נקרא מצרים שבתוכנו, העיקר זה על ידי שאנחנו זוכרים ומודים לקדוש ברוך הוא שהוציא אותנו ממצרים, ומבקשים ממנו גם לאבא. מה זה לבקש לאבא? תוציא עכשיו את מצרים מתוכנו. ככל שאדם יותר מבקש את זה, ככה הקדוש ברוך הוא מוציא את מצרים מתוכנו. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.